סע. דן חסון, קוספית רעננה, טינס, 15-17, RFA, קוואליפייר. גרשון מניאק. גרשון מניאק. תקשיב, אתם חייבים, הבנתי שפיללתי מלא את דוד. דוד, אם אתה רואה את זה, אני ממש מצטערת. זה לא היה במכוון. תעזרי לו רגע. 60 סנטימטר. מה לא? מה? מקצה לקצה. תזיז את הראש שלך סתום. 60. מעולה. רוחב. התחלה, 50. יופי, יש לו גריפים על הידיים. יש גריפ של הווליטס ואין טייפ. And no tape on the bar. תעשה איזה אחר כך עוד מעט כמה חזרות. יש פלטות, יש 5, 10, עוד 10, 1.25 קטן, חצי, 50, 0.5 ו2.5 וגם... כל דבר גם מצד שני, תסדר את הפלטות רגע. 420. בקיצור, חג דוד, הסתם. אני מצטערת על הקללות. דן, תעשה רגע איזה שתי טוסט טובר, איזה טוסט טובר אחד רגע. לדעתי המצלמה צריך לבוא מהכיוון השני. שיראו שהוא נוגע בחזית. חשבתי שהוא עושה הפוך. לא, אבל זה הכיוון שהוא רגיל. עכשיו תעשה צ'סט טובר. לא, זה לא יהיה דבר צ'סט טובר. למה אתה מושך כזה גבוה צ'סט? לא, בוא לדעתי תעשה זה צריך מסל לבוא אפ. משם. אין מה להתחיל כמו עכשיו. שניקו. למה צריכה לעמוד פה כזה? שלא יראו את רגל שמאל בטוח טוב. למה? סתם, לא, מדי פעם יש לה קליק אותם. יא מטומטם, זה מצולם ושומעים אותך. בסדר, בחלק הזה יעבירו. סתם, הוא צחקתי. צוחק. זה בדיחות. לא, טוב, לא. פעם, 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 פעם. שמע, תעשי את הטלפון. גברת, את קצת מתבלבלת. זוז רגע שלך. תקשיב, ככה יפה. תודה. אוי, זה בשבילי? פגז, מעולה. יאללה. רמוס. יש לנו את זה? יאללה, תעמוד עם הגל לקופסה. יאללה, דן. גב לקופסה. עדיף לך להתחיל צד שני. ואז אתה מסיים את החזרה 12 שם והולך עם הפנים למתח. כן? זה מה שיקרה, עד 2. שמרתי לך. בשביל זה אני פה. יש 5 שניות ל-10. 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. רגליים זה בסדר, ערן? כן. 10. הוא לא נופל פה. 11. הכל טוב, הוא נוגע עם שתי רגליים על הקופסה. מעולה. דן, רגל שמאל שלך. אני פה, אני רואה. בסדר. אני אומר מה רציתי לראות גם. מה? 8 כבר. ניסי. איזה צודקת. כן. דקה 20 בפנים.
4:25. יאללה. שש 24. נמשיך. עוד מעט זה הזמן להתחיל לדחוף. הלאה, סע, דן, סינגלים מצידי. תקשיב לנטע. 50 שניות אחרונות, דן. הלאה, עלה, דן. זה הזמן להוציא הכל, כל חזרה.
כל חזרה זה מקום בטבלה, סע. 7. חצי דקה. עוד 4. 9, עלה. 10, עלה עוד 2 אחרונים, קדימה. דן, 20 שניות. רוץ לקופסה, קדימה. רוץ, touch and go, בם, קפוץ. לא משנה. סע, מהר. 10 שניות. 5, סע, כל חזרה זה מקום בטבלה, סע. 7. שיכב, 5. קפוץ, 3, 2, 1, זמן. 11 קפיצות ממה? יפה מאוד. יאללה, שלוק מים. אגב, תוריד את הפלטות. יפה מאוד. יאללה, זה עוד לא הזמן לפתוח את השמפניה. מעולה. 8:50. קצת לפתוח שעשיתי שזה לא ייפול. דן, טוב. היה מעולה? בוא נביא את זה הביתה. בוא נביא את האליפות הביתה. מעולה. גם נראה יותר טוב לשני, נראה טוב בלילה. קח את הזמן, תתחיל להוריד מהעיניים, שרוך את זה. אתה לא... זה סליחה. תקציב. זה חגורה. אז כמה לשון? עוד חצי דקה, עוד 25 שניות. יאללה. תזכור, לא משנה מה קורה, ועוד שעתיים יכול לעשות שוב פעם. ראינו שאפשר לעשות את זה אתמול. עוד 5 שניות אתה יכול להתחיל לשים משקל. 3, 2, 1. Load your bar! יאללה. מעולה, זה מה שאני רוצה שתהיה, אני רוצה שתהיה רוקי הערבי. לא, אני ממש לא, אני רוקי ה... אני לא יודע מה אני רוצה שתהיה רוקי ערבי עכשיו. תראה איזה חזרה אחת, קלין. אפילו הייתי עושה... איך הרגליים שלך מרגישות? יופי, הייתי עושה עליה סקווט כדי לתרגל את הכניסה המהירה כבר. לא, אבל אני מעדיף פאוור. סבבה. פאוור. וספליט ג'רק אחד, תחכה איתו, תראה איך הוא מרגיש לך. יפה, קלין יפה. יפה. שני דברים לקראת הג'רקים הכבדים. אחד, בהחזרה של הרגל שלך, יכול להיות עכשיו לעשות טוב. לבוא. עכשיו זה הרבה זמן באוויר. מהר קדימה, תביא אותך. תראה כאילו שאתה צריך את המהירות הזאת כדי להישאר יציב. שים את הפלטות 7 למות. לכמה אתה רוצה להגיע? 70 ו? 11:40. אני אומר 7 למות עכשיו, כי התעסקת בלטעון אותו. 7 למות, תנוח. קח אצלך בקבוק מים. זה 12? כמה זה? 11? 12. עכשיו זה נכנס ל-12. 7 למות, 7 לפלטות. תרשש את הרגליים שלך. תסתכל על למות, תדמיין את מה שאתה עומד לעשות. תדמיין את התחושה של איך עומד את הקלין. תחליט, הראשון בפאוור או בסקווט.
תראה איזה התחתון מרגיש שלי לך. ממש כואב. תמיד את הריקוד של הרגליים, תפעיל איזה עומס עומדים ברגליים, להביא רגל מהר. תשאר איתו פה למעלה, לא מיד לזרוק, תעמוד ותראה יציבות, תוריד. אתה רוצה עוד כניסה אחר כך? על כמה? תסתכל על השעות שם. 75 אחר כך? 12:40 עכשיו. אני אומר, שיהיה לך גם זמן להתאושש, אני אומר כניסה ב-13:30 ואז יהיה לך שם עוד איזה 2.5 דקות לפחות לנוח. ואז תאכל באיזה 15 ואז תאכל בדיוק, באיזה 15 וקצת, שזה המאני שוט. סבבה? אני רוצה שזה אחרי משקל שבטוח עולה. כמה דניס עשה? 65. לדעתי, כן. ארי גם עשה 65. עוד 20. אני רוצה שתכנס בעוד 15 שניות, אבל זה מאני שוט. זה לא המאני שוט, סליחה, זה משקל בטוח. היידה. סע. אתה יודע מה לעשות. למשוך גבוה, ליפול למטה. טוב, סקווט. תיישר. לעמוד. יפה, הנג להישען לאחור. יפה מאוד, תנוח לאחור ותרד להנג. You got it. סע, אוויר בבטן. Let's go. Yes. היידה ג'רק. Easy. Back. Good. Yes. No, you can laugh. I just looked at you because... What the fuck was it? מה זה היה הדבר הזה? It counts. שכחת איך לעשות סקווט, שכחת איך לעשות ג'רק? יש לך עוד 10 קילו פה. תגיד לי, מה, אתה רציני? Good job. זה היה מעולה. I'm proud of you, even if he's not. You're the good police out there. Yeah. You're good officer. Normally I'm the Yes. bad police. You're the but bad police? yeah. Yes. But I'll take good cop today. משהו באין? התחרבש לי, לא יודע. כן, אני לא יודע מה עשית שם. אני אעשה ספורט. אתה רוצה לתת לך כף השנייה לעורר אותך? לא. לא, כי אני... לא, באמת, דן. תזיז שנייה, תעמוד חזרה למרכז. כמה ראשון? אני לא יודע גם מה המספר, זה 14? עכשיו זה נראה... 15. עכשיו 15. למה? כי החזרת את כל הרגל האחורית שלך לבדוק קדימה, ואז רגע ישים לרגע. פה, טק, טק, זהו. יש לך ריבוע, אתה לא יוצא מהריבוע הזה. סבבה? 15:45, אם אתה רוצה להיכנס זה עוד מעט. סבבה? מתי שייכנס בערך? עכשיו 16. ששב, דן, שב על המוט. שב. תחשוב על מה שהיה, תבין מה אתה רוצה לשפר. אני רוצה לראות אותך חזק פה, לא היית יציב מספיק. הפאוור הראשון זעזע אותך טיפה. אני רוצה שתקבל אותו חזק, יציב בקרקע. ג'רק אתה יודע איך לעשות, אני יודע שאתה יודע. סבבה? יאללה, עוד קום. לא. נראה לי קום בינתיים, קום. תזרים דם. קום, תעמוד מול המוט. שחרר רגליים. יפה. אני רוצה בעוד 20 שניות, אני נכנס לחזרה. יש? יאללה. תעצום עיניים, דמיין את החזרה, תגיע למוט, תרים. אתה יודע מה לעשות. עוד 10? יאללה, סע! יש לך! Lightweight. Nice.
יס! יפה מאוד. סקוט! סקוט יפה. באונץ, ישר. יעלה. יפה מאוד, זה נראה מעולה. חזק, כן חזק! You got it. Nice. יפה, תעמוד זקוף, אוויר בבטן, רד. You got it. יציב, יש לך את זה, דן. Go. איי איי איי. אני אומר, דן, יש לך 20 שניות. אני אומר, תכנס עוד פעם, מה יש לך להפסיד? תכנס עוד פעם, תוריד עכשיו. שים, את ה... שים את חגורה, החגורה. מהר, שים, מהר. דן, 10 שניות. 5 שניות נכנסת. יאללה, 5 שניות נכנס. מה שיש לך. 3, דן, הכל 2, תרים. כל מה 1, שיש לך. תרים. תרים! יפה מאוד. כל מה סקוט, שיש. סקוט. אתה לא משאיר כלום, דן. לא משאיר כלום. יפה מאוד. הלאה! מלא ביטחון. חזק למעלה, ליפול מהר. כל הכוח. צור. יפה מאוד. בסדר. כל טוב. 70. מנו. היה מעולה. סתום את הפה. אחי, לא הצלחתי לתפוס מספיק טוב את הבר. בסדר. תחסיס עכשיו בחתירה. עכשיו יש לך את החתירה לתת בראש. ההבדל הוא קילו במה שהצלחת למה שלא? לא, לא אמרת לי 70, אני מפגר. הוא עשה 70. עכשיו זה 76 פעמיים. זה 76 על המון? ואני חשבתי 65 יש לי טוב, אתה יודע. לא, אתה היית טיפה להציב את זה, אבל עזוב, לא טוב, אז זה יותר הגיוני. לא הצלחתי לתפוס ביד ימין. בסדר. זה הרבה יותר הגיוני. ככה זה לומדים. יס. 2000, נכון דן? מוכנה. עוד 40 שניות. אחר כך. 2000. הכל בפריים, אל תדאג. דן, מוכן? 15 שניות, דן. תגיד לי 3, 2, 1, אני מושך. 10, סגור רצועות, זכור מה אמרנו. 5, לא להתחיל לפני, אל תיגע. 3, 2, 1, סע. הלאה, דן, תביא את זה הביתה. פשוט מאוד, רק לחתור. זכור מה אמרנו, 1,000 ראשונים, 1,000 שניים. אתה מנצח ב1,000 האחרונים, הלאה. איתה. יפה מאוד. שמור על הקצב הזה, דן. תישען טיפה יותר לאחור במשיכה, תאריך את המשיכה. יפה, ותישען יותר קדימה בהחזרה. יותר קדימה, יותר אחורה. You can go a little faster than that. 205. כן. דן, אתה יכול טיפה יותר מהר. תעלה את הקצב, דן. Good. יפה. Stay there. שמור על בין 2.3 ל-2.5. לא לעלות יותר ולא לרדת פחות. תחזור. יפה מאוד. תחזור ל-2.05. Stay there. טיפה יותר קדימה. יפה.
בדיוק, כמו שתגיע טיפה יותר קדימה ותחזור טיפה יותר אחורה. בדיוק. יותר עמוק. שמור על זה. Nice, that's great. היידה, זה הקצב. יפה. תחזור חזרה 2.05 דן. בסדר. תחזור חזרה. Come on, you can stay at 205. You got it. יאללה, סע, דן. אין לך מה לעצור פה A יותר. little faster. Good. Nice. Don't slow down. יאללה דן, תחזור חזרה ל-2.05. Let's go. Almost halfway. Fell downhill. You can stay at 205. You got it. Nice. Fell downhill from here. יאללה דן, עכשיו זה השלב. אין מצב שאתה עובר את ה-2.05 צפונה. אין מצב כזה. אין מצב. מצידי תשאר על 2.05. אין מצב, דן. בדיוק. תגנוח כמה שאתה רוצה, סע. You got it. Big pull. סע, אתה מוריד קצב, דן, זה לא מה שאני רוצה. להישען קדימה ואחורה. Come on. You got it. יאללה, דן. Nice. Nice. יפה מאוד. That looks so good. הופה, עכשיו אתה מתחיל להיות בקצב. יפה מאוד. Don't slow down. It looks great. ראית איך אתמול חתרתי? אני רוצה שתגיע ליותר גרוע מהמצב שלי. Nice. מצידי תשבור את המכונה, לא אכפת לי כמה כל אחד, מצידי תשבור את המכונה. על הזין שלי הגב שלך. ראית, היום אני פרפקט. יאללה, סע, דן! סע, דן! תשאיר, תוציא הכל. הכל. בדיוק, אתה לא עובר את ה-2.05 צפונה. בדיוק. תזכור מה אמרנו, כל 200 יותר מהירים מה-200 הקודמים. הלאה, דן, אתה לא, אין מצב שאתה מגיע עכשיו ל-2.05. אמרנו 2.04, זהו. סע. בדיוק. או, יפה מאוד. תראה את 2.3 עכשיו. 2.3 אני רוצה לראות. דן, 2.3, תראה את זה יותר חזק. So close. סע, דן. אל תוותר על עצמך. יאללה, אתה מסיים בשביל חשבת על זה פשוט במקומו רוזתי, זה ממש טוב, אז מתחיל. סע, 400 מטר. סע, כלום, קדימה. סע. תן לו, הופה. אתה רואה שאתה מסוגל? שמור על זה עכשיו. שמור על זה. אין, אתה לא עולה לי עכשיו. חוף עד הסוף. יאללה, דן. סע, הכל בראש, דן. הכל בראש שלך. סקול טוב. יפה מאוד, הופה, זה הכוח שאני רוצה לראות. רוצה לשמוע את המכונה שואגת, סע, סע. Come on, רוצה לשמוע man. את הגלגל שם עף באוויר עוד שנייה. סע, הופה, יפה. זה מה שאנחנו רוצים לראות, סע. זהו, אתה בסוף, זה נגמר, סע, תאפק אותו. סע. יש לך דקה, אתה מסיים בשביל זמן, how bad do you want סע, it? דן, אתה רוצה את זה חזק, חוף חזק.
חסה. יאללה, כן יאללה, מאוד, יאללה, עוד, יאללה. עוד. כמה שיותר מהר, די. מה אמרתי לך 200 אחרונים? לא 200 אחרונים, קשה, אני לא רוצה לשבור כואב, את המכונה. קדימה. יאללה. 200 אחרונים אתה שובר את המכונה. 200 אחרונים אין פה 5. Come on, let's go. סע, אתה מוריד, מה זה הדבר הזה? סע, Sprint. סע, You're so close. סע. יאללה! סע, Come כל on. הכוח שלך. חזק, הופה, ספרינט, אין מצב שאתה תחוז לחזרה לשתיים. Let's go, let's אין go. מצב שאתה תחוז לחזרה לשתיים. Come on. סע, דן. Let's יאללה, go. רד מה-50, רד סע, מה-50. רד מזה. יאללה, סע, דן. יאללה, סע, תסיים, סע, 100 סע, מטר. נו, יאללה, 100 נו, מטר. זה הזמן לעשות מה שעשיתי. ספרינט. זה הזמן, הילוך אחרון. סע, סע. תפוס מכונה. תמשיך. Sprint. תמשיך. נו! סע, נו! סע. 40 מטר ספרינט, חזק יותר! נו, חזק. יאללה, דן. סע. הלאה. בול. נטע, עשיתי PR בקלין עכשיו. 80. 8:15 על השעון. שוורצי, בוא נראה את המוט. מתי הספקת? הרגע עשיתי את זה המשקל שעלה, היה לו 5 קילו. ברח לי. עוד 10 קילו. רגע, לא רואים את ה-10. 10 וצד שני שלה. יופי, די. 10. 10. 5 5. ועוד 10. ועוד 10. 70 קילו. ומאות 20 של דרוג, דבר, סליחה. הנה דן חסון.